אוף, אני לא מבין שום דבר. לאן אבא שלי וגוהן נעלמו פתאום בלי להודיע לנו? גוהן. היי טראנקס, תראה! מה קרה, גוטן? תסתכל לשם! לשם! אתה יכול לראות מה זה? לא, בוא נלך לברר. זה פיקורו! זה פסל של פיקורו. איזו הפתעה משונה. מה עושה כאן הפסל שלו? מי שם פסל של פיקורו באמצע שום מקום? יש כאן גם פסל של קרירין טראנקס! מה? או לא,